שומרים את זה. רגע, לפני שאנחנו ממשיכים, שאלות, בואו רגע נתמקד את זה. יש לנו עוד, בוא נגיד, רבע שעה לפרויקט. רק נשתראה להם קצת... נראית איזה השבצר 2. איזה השבצר 2. השבצר 2. ואז יהיה רבע שעה לשאלות, תוכלו להם את הראש. נראה אולי כמה ערוצים זה בערך? אין בעיה. רק תסנר את הערוצה, אוקיי. הרבה ערוצים. הרבה ערוצים. אלה שנשמעים הכי פחות ערוצים זה הכי הרבה ערוצים. זה פשוט אתה מאחד אותם, אז עכשיו אתה שומע בוא נה 10 ערוצים, אתה מקבל 10 סטנט. זה הסנר. אמרנו פעם שאתם שמים את הסנר טיפה לפני הקליק. כן, לא בכל טרק. בדרך כלל ב-130-128 בסטייל של הזה שאתה דוחה. שהרמס אז שהוא יזוז טיפה. בטח. כל הסגנון שאתה שומע שהקיק וקלאפ, דד מאוס, כל אלה שהוא לא על הוואן בגלל, זה בגלל שהפוש של הרמס, אם אתה מרים את הסנר ואת הקיק שהם יושבים ביחד, זה עושה קליק. לתוך לימטר זה מועך משהו. זה מועך את האימא שלו. אז מה שהם עושים, הם מזיזים טיפה את הסנר, אז הם לא ביחד, אין שום בעיה. אז במקום של הפיק של הסנר, של הקיק, לא צריך להיות כלום. בדיוק. בשנייה הזאת. ואז אולי... זה תלוי, הזמן הוא לא... הזמן הוא... אתה יודע, אנשים שואלים מה הזמן, זה תלוי באיזה קיק ובאיזה סנר. אתה טיפה. לא, פשוט אתה ממש לשים אותו לא בקצב, טיפה או אחרי או לפני, ולשחק עם זה לפי מה שנשמע. ואז קראו לזה קצב שפל, אין כזה דבר, זה פשוט לא יושב בקצב. כן. זה שטויות, מי שהמציא זה שטויות. אין כזה קצב. וכמה שולחים את זה למאסטר, נגיד בפסייטרנס? נמוך. משתדל נמוך, לתת למי שעושה את העבודה. פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה עכשיו. מה זה? שאנחנו עכשיו שולחים את זה למאסטרינג, שזו לא. פעם ראשונה בהיסטוריה שאנחנו עושים את זה, אז אנחנו שולחים את זה ששום דבר הוא לא בדיסטורשן, שהכל הוא אידיאלי שהוא לא יהיה בדיסטורשן. אפשר לראות ברמת הווייפורם, למה אתה מתכוון עם הסנר לפני רב? אני יכול להראות לך את זה פה, כן. תן לך דוגמה. זה לא קורה בטרק. זה לא קורה בטרק ספציפית הזה, אבל אם הוא יזיז טיפה את הסנר... אז אני שם את הסנר קודם כל ליד הקיק, אני אגדיל כן עיוור, וזום אין שבוע. זה לא מגדיל, כאילו, אתה נותן לו פוש. כן, עכשיו אתה רואה פה... במקרה הזה, הנה, אתה רואה, הוא לא בול. הם לא בול, הנה. אז זה הסיטואציה. אבל זה הסמפל בייס, כנראה של הסנר, זה הסנר. וזה הקיק. והקיק, אתה רואה, הם לא ביחד. אבל זה... לא, הנה, הפיק, אתה רואה את הפיק פה? הפיק פה? הפיק פה ושל עוד כמה... וזה הפיק של הקיק. בדיוק. הם לא ביחד. פה זה כבר מתחיל לרדת, אז זה לא כזה משנה. לא. בייס זה כבר סיפור אחר. אם אתה מדבר על סגנון עוד פעם של 130 דד מאוס וכאלה וזה, אז הם משתמלים באנבלופ שייפר, כן? שלמעשה, מה שהם עושים, הם מזיזים למעשה את הבאס מהקיק. אנחנו, משתמשים בבייס סולבר שלנו, אנחנו חותכים אותו בתדר של הקיק. מה שאומר שהקיק שלנו מנגן ויש לו תדר באס, אז אנחנו לוקחים רק את התדר הזה מהבאס, אבל עדיין משאירים את הבאס על הקיק. כי אם אני רוצה תפקיד שעושה טה, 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 על הקיק. אם תזיז אותו באנבלופ שפה, זה יישמע... אני לא רוצה את זה ככה. אני עדיין רוצה שתשמע את המכה על הקיק, אבל זה בעיה ב-RMS גבוה. אז מה שאנחנו עושים, שאתה יושב על הקיק, אנחנו חותכים ממנו את הבאס באותו תדר שהקיק משדר. ואז אתה עדיין תשמע את המכה, אבל היא תחזור, שהקיק ייגמר, זה יחזור. בעתק אנחנו מחזירים את זה. זו שיטה שלנו, קצת מוזרה, אבל מגניבה. איך זה לא יוצר פייזינג? זה לא יושב על אותו תדר, זה עדיין באותו מקום, אבל תבין, איפה שהקיק מנגן, כאילו, אני מוריד את התדר ממנו. פשוט עושה פשוט אייפס פילטר, זה אייפס פילטר שהקיק מנגן. רק שהוא נותן את המקום. אבל ברגע שיורד הבאסיות של הבאס, ברגע שהבאס יורד, הוא חוזר. כשאתה רואה שהקיק כבר אין לו באס, אז אתה מחזיר את הבייסליין, את הלואו, חזרה. אייפס אוטומטי. אייפס אוטומטי תקרא לזה. אתה יכול לקחת את האייפס, לעשות לו אוטומטי. אתה יכול לעשות את זה. זה פשוט ייקח יותר זמן. זה ייקח אחרת, ואצלנו זה מסודר כבר בפלאגין והכל. כן, נכון, אחלה. אז אתה יכול, זה בדיוק. זה מה שזה. כן, כן. אנחנו כאילו נתנו אותו בחינם בפורום שלנו, אפשר להוריד את זה. אפשר להוריד את זה. רק, הבעיה של הפלאגין שלנו, שאתה צריך להכניס לו מידי, אנחנו לא אוהבים את זה כי זה בריאקטור, אבל חוץ מזה זה הכי מדויק. לפעמים, תלוי איזה פלאגין שאתה פותח, לפעמים פלאגינים מסוימים, יש להם כזה... כי כל פעם אני רוצה את זה אחרת, אתה מבין? ובפלאגין שלנו אני פשוט בפרמטרים מאוד קלים קובע איזה תדר אני רוצה להוריד, ובאיזה מהירות, ובכמה ריליז. תוריד את הפלאגין מריאקטור, הוא מאוד פשוט נעים, ואני חושב שהוא מגניב, כאילו, אתה יכול גם במידי לתת 16 קצרות, ואז לשלוט באורך של החיתוך, כל מיני דברים כאלה. חמוד. בוא נחזור לתוכנה כמה דקות. יאללה, בוא נשמע גיטרה ודובדב. Thank you.
איתו. יש לזה אופציות חמורות. זה גם כן האקורדים האלה שראינו מקודם. עוד מניפולטר זה ענקי יותר ווקורדרי כזה. זה גיטרה דרך זה? זה גיטרה שזה בחיים, לא יודע אם זה... בוא נשמע את הגיטרה. זה שימוש מיוחד בגיטרה, אוקיי? לא, עם המניפולטור. מניפולטור. בדיוק, זה עוד תופעה מאוד מעניינת בשותף, ארז הולך לעשות קפה, אני שם 50 קרשים ו-700 עליות. זה היה נעים עד עכשיו. אני אומר לו, ארז, אולי קפה, אומר, אין רעיון טוב, הוא הולך לעשות קפה, עובדים על איזה עלייה, איזה 4 שעות, אני חוזר, טוב, עכשיו הרחתי את זה פי 4, בוא עכשיו נמלא את זה במשהו. זה לא יופי. שיטת עוד איזה עבודה קשה כזו. כן, קיק בס. שים לב לרמת הנקישה של הקיק הזה, שאתה שומע אותה, אבל איך שהכל נכסה, אתה לא שומע את הנקישה הזאת. הכל נוקש אצלכם, כל הזמן, אנחנו אוהבים נקישות, מה אני אעשה? אני אוהב לשנות. הרבה מהאנשים הולכים לקיקים יותר אטומים, וזה נכון, אבל מה שאנחנו מבינים שהקיק נאטם גם ככה עם כל מה שקורה פה. אז כששמעת את כל הטרק, לא שמעת את הקיק הזה, כמה הוא. אצלכם הכל מקליקה. אוהבים נקישות, אנחנו אוהבים מכות, אוהבים מכות. עתק. אם שים לב לשמות של הקיקסים שלנו, קיק גרזן, קיק זה, אתה יודע, כל מיני גיינים. קיק רומניה. קיק רומניה, קיק רצח, שמות נוראים כאלה. רומניה זה משהו משנה. כן, שמות לא נעימים לקיק, אתה יודע, כי זה לא... דיסטור שאנחנו משמשים בגיטרי גרוע, אתה אומר. מה אתם חושבים על OTT? אחלה. עוד פעם, זה סטיב דודה, כן? כן, אגב, זה לא טוב לכל דבר, אבל זה אחלה דבר, זה פצצה. לקח את זה מאבלטון. למה? זה פיצוץ. למה? סוף הדרך. כל מה שסטיב עושה אנחנו בדרך כלל לא אוהבים. כן. ממש. זה BPM? זה לא שלי. זה לא אני עשיתי את זה. מה זה? אני מדבר על הבייסליין בטרק? מה אתם מדברים? על הבייסליין? על הבייסליין כרגע שום דבר, כאילו זה... לא, אבל מאיזה VST? זה מ... שנייה תהיה לחשוב. זה סרום יכול להיות או מונארק? זה מונארק. לא נראה לי. נראה לי זה מונארק. לא משנה, אבל אפשר לעשות מכל דבר, כי זה סוטוס ולופס, זה מה שזה, זהו. סוטוס ולופס, פשוט. והעניין של לשחק עם האנבלופים, לעשות להם אוטומיישן, לדיקי לעשות אוטומיישן, לריליס לעשות אוטומיישן. אנחנו משחקים עם הבייסליין בדיוק כמו שהוא אומר. לכל דבר לעשות אוטומיישן. לכל תו. שכל הזמן זה יזוז קצת. יש לי שאלה מעולה על אוטומיישן. אתם עושים את זה מגינה לייב, או שאתם עושים את זה גם וגם? עושים גם וגם, חצי-חצי, עושים גרוע בלייב, ואז תקנו. הרוב היום זה ציור. לא הבנתי. המידי לא יציב, כן. אקספורט ומשתדלים שזה יישב כמה שיותר, בגלל זה עושים חתיכות קטנות. אנחנו לא... כן, חתיכות קטנות. כפי שאתה יודע, מידי לא טכנולוגיה, אבל ב-VST זה לא נכון מה שאתה אומר. ב-VST אין את הבעיה. ב-VST הוא יציב ברזל. כשאתה נכנס ממידי חיצוני, בעיה חמורה מאוד, שלא נדבר על סיבי, אם אתה הולך לדברים ישנים של פעם. אבל כן, אם זה VST זה לא קיים. בעיה, כן, בין אוקטבה לאוקטבה מתחיל להשתנות, אתה יודע, אופטיון וכאלה, בעיה. עדיין האיקונים נשארו אותו דבר.
תלוי בבייס. בבייסליין של הטרנס, דרך אגב, אם אתה באמת מחפש לעשות, אם אתם מחפשים לעשות בסים של טרנס, הרבה פעמים מה שחשוב זה הסורס של הסינט כאילו, והאנבלופ שלו. כי אתם צריכים להגיע לקליקיות הזאת של הטרנס, הקצר הזה, כאילו טום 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 טום. כן, אתה יכול גם לעשות ארבע, זה לא משנה. תעשה מה שאתה רוצה, השאלה אם אתה מגיע למשהו... פה זה סאונד אחד. פה זה סאונד אחד, ואני לא זוכר אם עשינו לו עוד ערוץ קליק. לא נשמע קליק, אבל ערוץ קליק. זה מה שיש לכם, ערוץ קליק. ערוץ! נגישות. אני ראיתי את הקליק הזה! אתה עם הקליק. אנחנו, אמרתי לך, במקום לשים דברים שיעשו יותר נקישה לבאס על הוואן, אנחנו לוקחים את אותו באס, חותכים אותו ומשתמשים רק בתדר של מיד מסוים, לתת לו רק מכות. ולכן יש ערוץ שנקרא באס קליק, שלמעשה הוא לא באס כבר יותר, הוא חתוך לגמרי, אבל רק התדר של המיד שלו נותן את המכה. במקום להשתמש ב-SPL ודברים כאלה כדי לחזק את הוואן, אבל אז זה פוגע בבאס. אז זה עוד שטות שלנו עושה, כן. אנחנו בדרך כלל נלחמים על התקיעה. אם יש תקיעה, ויש כאלה טרקים של תקיעה, אנחנו נלחמים עליה, זה גם יום. ואנחנו מתפשרים במוזיקה שאנחנו מוצאים, זה לא כל טרק אנחנו מוצאים, אנחנו אומרים, וואה, זה הטרק הכי טוב שאני אצא בהיסטוריה. זה סבבה, חמוד, כן. אני יכול, אתה זוכר את ה-BPM של הטרק הזה? אתה יודע, בהקלטת שירה, בדיוק. כשאתה עושה סטאקים, אז אתה מקליט 16 ערוצים ואז בוחר את הסגמנטים, ומה שמגניב בקיובייס, היא עושה את זה ממש טוב וזה. אז לקחנו את אותו טכנולוגיה לבייסליין, למה לא? אתה מקליט 6 סוגים של בייסליינים, ואז עושה מהם מין חיתוכים ודברים מוזרים, אתה מבין? ואז יוצא מין בייסליין שכביכול הוא לא מאותו סאונד, אבל עוד פעם, לא השתננו בייסליין כינור טוב וזה. אני מדבר על 6 בייסליינים שיושבים על ריינג'ים דומים, ואז מהרעיון שסטאק בשירה, שזה בא משירה, אנחנו למעשה לוקחים פארטים, נניח כמו שהוא חתך את זה עכשיו, 16 או זה, ואז מחליפים בין הפארטים ובקרוס פיידרים זה עובר חלק. אז אתה מתחיל בהתחלה כמו מפגר. כמו מפגר. זה בא משירה, אתה יודע, בשירה אתה חייב, כי בטק אחד זייפת ואתה רוצה לבחור איפה, אתה יודע, זה בא הרי משירה. אתה מבין? בבאס הוא לא זייף אמנם, אבל אם אתה רוצה לעשות איזה תפקיד מוזר, אז אתה בוחר. אתה מבין? לא תמיד זה יוצא טוב, דרך אגב. אבל לפעמים זה יוצא ממש... לא, לא, גם אצלנו יש פעמים שניסינו, עבדנו מלא, לא יצא טוב. בום, פח. אתה מבין? לא להתרגש יותר מדי. וזהו, אבל... במקרה של קיובייס, אז נגיד זה הערוצים, אנחנו פשוט עושים End and Dino, בוחרים פה, נגיד, זה הסאונד שאנחנו רוצים לשמוע עכשיו, זה עכשיו... נגיד, ויש לנו הרבה יותר ערוצים. ערוץ ב-End and Dino. ואז אתה שומע את זה, ואז אתה אומר, רגע, הקטע הזה מגניב, אוקיי, בוא נעבוד על זה קצת עכשיו, בוא נעבוד על זה קצת, זה צריך. 200 פלאגינים, זה לא צריך, וממשיכים הלאה. כן, נכון. חוט או יותר. ואו לחילופין, או לחילופין שיוצאים דה קליקר אחרי זה. ולפתור את הבעיות. היום לגלידה מוכן לגמור, פלוס כל השלטים. דיסייבל הערוץ, מישהו כבר שאל את זה כדי שניזכר איך עשינו את זה. או טוטוריאלים וכאלה. יש לנו 10 דקות, בוא נלך על שאלות. בסוף. אני בא מעולם הוידאו ואנימציה, השאלה שלי למה אין כמעט וידאו קליפים. כי אתה לא עושה מספיק. שאלה מצוינת. יאללה, נו. שאלה מצוינת. אני וארז, זה נקרא התשובה האמיתית שתהיה פה, עצלנות. היה איזו תקופה ש... לא, היה איזו תקופה שאני וארז, במיוחד ארז, החליט שאנחנו מתמחים בעריכת וידאו. והשקענו חודשים בעריכת וידאו שטותית כזה, כי נהננו מזה, כי זה מבחינתנו... בכיף, כי זה נעשה תוכנה, אני מוכרח לציין שהתוכנות היום לעריכת וידאו, הן לא פחות מעניינות מתוכנות מוזיקה. כן, ואנחנו נכנסנו לזה קצת יותר מדי. וידאו קופיילט וכל... כן, כן, ויצאנו מזה, תודה לאל. ואנחנו, כן, אתה תראה יותר קליפים בקרוב, אני נעביר את זה הלאה. חשבתם פעם לפתוח לייבל? פתחנו פעם לייבל, אבל לעצמנו. כדי לראות איך זה עובד ולהבין את הדברים... המחשבה עלתה בראש ויש עלינו לחצים מאוד גדולים לעשות את זה כל שנה, פשוט אין לנו זמן. עם כל מה שאנחנו עושים, אם אני אפתח לייבל ונניח נכתים פה אומנים, אני לא מאמין, אני לא יודע כמה זמן נוכל להקדיש לסיפור הזה, אוקיי? אז זה למה אנחנו לא עושים את זה. אולי עוד כמה שנים... אולי פחות שהמסלול טורינג שלנו טיפה יירגע וזה, אז אולי נוכל לפתוח לייבל, כי יש נורא אומנים שאנחנו אוהבים וחושבים שיכולים לקדם, ומהידע שלנו גם להעביר את זה הלאה, אבל פשוט היום אין לנו זמן להתעסק עם זה. אז בגלל זה לא, אין לי... אנחנו מנסים לעזור למי שאנחנו מכירים. מה שאנחנו יכולים. יש לכם טרקים שאתם
מלא פעמים. קורה. מלא פעמים, תלוי באיזה טריטוריה. אתה חייב להבין ש, כמו שאמרתי פה מקודם, דיברנו על זה, טרק שממש עובד במדינה אחרת הוא כישלון במדינה. לא שהוא לא עובד, הוא כישלון במדינה אחרת. אז אם אתה יודע את זה, כבר מראש אתה מתעלם ממנו, אבל לפעמים אתה לא יודע את זה. אתה בא בשיא הביטחון, ולא, לא עובד. לא שמענו מילה מה שאמרת, אני זורק את זה. אני שומעתי רק... כן. בשלב של המיקס אתה מתכוון? בציוג אנלוגי? כמעט ולא. בשלב של המיקס, אנחנו עוברים לסאמינג, כאילו. אנחנו עושים את הסאמינג שלנו בפרוססורים של ה-SSL שלנו, שזה קונברטור חיצוני, זה למעשה כמו קונסולה דיגיטלית. אז אבל אם אתה הולך לאנלוג, שומעים דרך זה, אבל האקספורט שלנו הוא קיובייס. פעם היינו עוברים פריזם סאונד, אתה יודע, זה כבר עניין של קונברטורים ודברים כאלה. היינו עובדים ב-96 קילו הרץ, ואז להעביר את זה ל-44, אבל אז מתחיל מלחמה, איך קינברת את זה ל-44, ואז זהו, זה... סתם, זה בזבוז זמן קראתי, זה דברים לא חשובים בעיניי. כן. היום 44... 32 פלוט. 32 פלוט בשביל זה לא שמה הכי טוב, אבל... 44-100 96 נשמע הרבה יותר טובים, למי שיש פה ספקות, באלף אחוז, אבל אם אתה מוריד את זה, אז העבודה הלכה. כן. מי שרוצה, אתה מאחורה. נו. אחי, מה? טרק כאילו? כל פעם זה משתנה. כל פעם זה משתנה, כן. יכול להגיד לך ש... בדרך כלל אוהבים את החדשים בדרך כלל. בדרך כלל את החדשים, אבל אז פתאום שומעים משהו ישן, כן, כי אתה יודע, אנחנו... בשביל בן אדם אומר, אתה לא אוהב את הטריקים הישנים, אני מנגן אותם 20 שנה בלייב כל שבוע. אם אני שומע עוד פעם Cities of the Future, אני רוצח מישהו, אבל אין ברירה. אם לא ניגנת ב-Becoming Insane, מישהו מהקהל איתה. כן, אני כבר לא יכול להגיד את זה. אבל אתה יודע. יש מנגנים, כי יש דרישה גם דברים, בעניינים וזה, אז אתה משנה. אבל אנחנו בדרך כלל מתלהבים מהדברים החדשים, כי אנחנו שומעים אותם, ואז מבחינתנו. מה שמגניב אצלנו, זה בגלל שאנחנו עושים את שניהם כל כך הרבה, זה שתי דברים שונים. ברור, הלייב יותר בועט, יש לנו הרבה יותר אנרגיה על הבמה, וזה לראות אינפקטד משהו בלייב, אינפקטד בדיג'סט, זה שתי דברים שונים. אבל, בדיג'סט אנחנו יכולים לבדוק מלא קטעים שאנחנו לא בודקים עוד בלייב, ולנגן קטעים של אומנים אחרים שאנחנו לא מנגנים בלייב. אז גם את זה אנחנו אוהבים, אתה מבין? ברור, מלא. אתה מבין, עוד פעם, אתה באת לשמוע אינפקטד משהו, אז אתה גם רוצה לשמוע את הקטעים, אז אנחנו לא יכולים לנגן אינפקטד. אז הרוב אינפקטד, אבל כן. אנחנו בודקים דברים. אנחנו נהנים היום משני המקרים, כן? ברור שהלייב בועט יותר, וזה המקום שאנחנו מרגישים הכי נוח על הבמה, אבל אנחנו מאוד אוהבים. בדיוק סטים, אתה יכול פתאום לשמוע איזה סקיצה של שתי דקות, של משהו שאנחנו מנסים. שלא תשמע אותה בהופעה, אין מצב. על המוזיקה ש... פצצה. באמת. קודם כל... ניקח את אחותי שהיא עובדת עם ג'ורדי, שהוא מפיק פצצה, חבל על הזמן, הוא מפיק לעוד הרבה אנשים, אתם יודעים, והוא אלוף. אח שלי, רולי אייזן, KYD, שהיה לו הצלחה היסטרית, כאילו, יותר בתחום הנוער וזה, וטלוויזיה, כותב לעיתים מטורפים. לא הכל הטעם מוזיקלי אישי שלי, ולא כל מה שאנחנו עושים בטעם מוזיקלי שלהם, אבל מבחינה פקטית, מבחינת לעיתים, אני מאוד מאוד אוהב, אני חושב שיש להם כאילו שניהם מאוד מאוד כישרוניים. אנחנו לומדים אחד מהשני, אבל משתדלים להשאיר את הקטע העסקי נפרד, אתה מכוון? בעבר, בהתחלה, כאילו עזרתי מה שיכלתי לעזור, ואם שאלו אותי, פנו אליי, אז ברור שאני אעזור ויענה במה שפנו אליי, אבל הרוב הם הסתדרו לבד, הם עושים הכל לבד, והם גם התעקשו שהם רוצים להצליח בעצמם ולא בזכות או משהו, אז הם עבדו קשה ושניהם הצליחו. יאללה, לא שאלת שאלה, קדימה, כן. אבל נא, אתה כן. מלא אומרים לנו, ויש מלא, אתה לא יודע כמה יש כאלה. יש מלא, וכן, יש מצב. יש מצב, אנחנו עושים כל מיני שטויות פעמים באולפן שאנחנו מצטערים עליה, אבל... יכול להיות שעשיתם טרק מדהים מבחינתנו ואתה? כן, יש מצב, יש מצב. יש לכם איזה טיפ אחרון לכולם, למי ש... אתה יודע, טיפ כזה להתקדמות אישית, להתפתחות כאומן? אני דעתי, אם אתם לא שמים טרק בשבוע, תפרשו, זה דעתי. צריך טקטק, צריך לעשות הרבה מוזיקה כדי שישמעו אתכם, צריך כאילו... ידעתי שאני... צריך... והוא
חיכה לזה. הוא חיכה לזה. אני ממליץ לכולכם לפרוש היום. לא, כאילו, מה שאני מתכוון, מה שאני מתכוון זה אם אתם לוקחים את הדבר הזה ברצינות ממש, אז זה לא יצליח, כאילו. או שאתם לוקחים את זה ברצינות 100% וממש עובדים קשה, או שתשחררו, שתעשו את זה כזה בשביל הכיף, ופה ושם, ולא יקרה מזה כלום, בסיכויים. תלוי מה המטרה של עשיית מוזיקה. אם זה תחביב, זה מגניב. אם זה תחביב, אז אתה משחק, אתה עושה מה שאתה רוצה. אני גם אוהב צילום. אם זה מקצועית, זה משהו מתכוון בשבוע, זה לספק כמה שיותר טרקים. לא להתעכב, זה לא מושלם אף פעם, וזה, אם לכם זה מספיק טוב, יאללה, נקסט, והבא יותר טוב ויותר טוב. צריך פשוט לייצר הרבה. זה מאוד חשוב בעיניי. דובדב. לא, הוא, זהו, הוא חיסל אותך. תודה רבה.